אתם יודעים מה זה? לא. מה אתם חושבים שזה? תמונות. לא. מה זה יכול להיות? גרנטי דליברי. יש משהו שאתם מאוד מאוד רוצים לעשות? לונה פארק. לא. מה עוד? זה כרטיסי טיסה לישראל. אנחנו בשבת הבאה, לא מחר, שבת הבאה טסים לישראל לחודש. אתם שמחים או עצובים? אני יכול לקרוא את השיח שלי. שמחים או עצובים? אני יותר לך לסוף בנתן. אני בוחר לרוב. אני יותר לך לסוף בנתן. ולמי עוד? למי עוד? לבר. למי עוד? תשארו שם, תשארו שם. אני רוצה לסוף גם בגן של סרלה. איפה עוד? אמא.